ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. עכשיו נמבר של חזנות, כן? הנני, אני ממס, נרעש ונפחד, מפחד, יושב תהילות ישראל. באתי לעמוד ולהתחנן על עמך ישראל, אשר שלחוני. ומאחר ולנו בימין, אין את המשאבים שיש לאחינו עשירים משמאל. כל מה שיש לי להציע זה שלט. שלט. זה השלט. 2א, סעיף 2א. חוק יסוד הצבא שהתקבל על ידי הכנסת השמינית ב-31 במרץ 1976, כ"ט באדר ב' התשנ"ו, והוא קובע: 1. צבא ההגנה לישראל הוא צבאה של המדינה. 2א, הצבא נתון למרות הממשלה. אני חוזר, סעיף 2א, הצבא נתון למרות הממשלה. לא לאהוד ברק, לא לשקמה ברסלר, לא לנדב ארגמן, ולא לאסתר חיות, לממשלה. עכשיו נתחיל. לא משנה איפה, לונדון, בנקוק, תל אביב או אודסה, בכל מקום שתעירו סטודנט לקולנוע באמצע הלילה ותשאלו אותו מהי אחת הסצנות המפורסמות ביותר בתולדות הקולנוע, הוא יענה לכם את אותה תשובה. מנגינת פסנתר מונוטונית מציג לנו הבמאי היהודי הגאון הסובייטי סרגי אייזנשטיין סצנה אילמת ומהפכת קרביים של תינוק חסר ישע שמדרדר אל מותו במורד מדרוגות פיוטיומקין באודסה. ברקע כידוע מלחמת אזרחים ברוטלית שבה קציני צבא הצאר הרוסי טובחים בהמוני העם, עד הרגע הגואל שלא רואים בקטע שבו החיילים הפשוטים של אוניית הקרב פיוטיומקין יורים שלושה פגזים וקוטעים את שפיכות הדמים. מקורות היסטוריים מספרים שראש עיריית תל אביב הראשון מאיר דיזינגוף תכנן את תל אביב בצלמה ובדמותה של אודסה, עיר נמל תוססת ושוקקת חיים עד שנת 1905, עד סצנת המדרגות של פטיומקין. אני מאוד מקווה שבזה מתחיל ומסתיים הדמיון. מיד פטיומקין אחת כבר הייתה לנו, על תלנה, וממש אין לנו חשק לראות עגלות של תינוקות מדרדרות במורד מדרגות עיריית תל אביב על רקע מלחמת אזרחים בין איש לאחיו. ואם מישהו בכל זאת חושש ממלחמת אזרחים, גנרל קורץ חם צוואר כאן כדי להרגיע אותו. אני אומר לכם, לא תהיה פה מלחמת אזרחים. יהיה בריונות, היא בדרך כלל תבוא מאותו צד שכבר 50 שנה הוא אחראי לכל מקרה הבריונות והשימוש בנשק, מטענים או רימון, ולא מן הנמנע שיהיו אנשים שיבדו את חיים בודדים. לא מן הנמנע, איזה יופי, לא מן הנמנע, שיהיו פה ושם. כמה אנשים שיאבדו את חייהם. איך אמרו הבולשיביקים? כשחוטבים עצים, עפים שבבים. אני משער שחם צוואר בטח חושב שאותם אנשים שיאבדו את חייהם יעשו זאת באמצעות ציפה על הירקון. ככה הפנטזיה תתגשם ויקראו לו להציל את המצב. הקטע שראיתם לקוח מזום שנערך אתמול בהנחיית יאיה פינק, הוא מישהו בהסתדרות. כותרת הזום היא, מה תפקידם של ראשי מערכת הביטחון ושומרי הסף במקרה של משבר חוקתי? בהשתתפות הגנרלים בדימוס ברק ובוגי, נציגת האוליגרכיה המשפטית פרופסור סוזי נבות, ועלה תהנה בדמות נסיכה בדימוס גברת ציפי לבני. ביטחון, משפט ופוליטיקה. כל זרועות הדיפ סטייט והפנסיות התקציביות משלבים ידיים לקראת המשבר החוקתי שהם כל כך חפצים בעיקרו. והמטרה היא לשמר את ההגמוניה. האמצעי מחבץ לחצים על שומרי הסף ואיומים סמויים שהעין שלך הגדול תמיד פקוחה. אבל אני משוכנע ששומרי הסף היום, הרצי הלוי ודדי ברנע ורונל ברזובסקי, זה אנשים מוצקים, הם גדלו באותו מקום שאנחנו גדלנו, אנשים מסביבם גדלו באותו מקום. אני מרגיש בטוח שהמבחן, כשהוא יגיע אליהם, כל אחד מהם ילך ליועץ המשפטי שלו, היועץ המשפטי ייקח אותו ליועמ"שית, היועמ"שית יגיד להם הדרך היחידה בדמוקרטיה לצאת לחוק,
והם לא יירתעו להודיע לראש הממשלה או לשר, או לשר סמוטריץ' או למישהו אחר שהם מבצעים את הנחיות בית המשפט. אתם מבינים? אנשים שגדלו במקום שאנחנו גדלנו, ואנשים סביבם גדלו במקומות שאנחנו גדלנו. הם הסייטו להנחיית בית המשפט, שם יושבים אנשים שגדלו איפה שאנחנו גדלנו. אנחנו גדלנו במקום אחר, הם גדלו שם. וסביבם נמצאים אנשים שגדלו איפה שאנחנו גדלנו, סוף ציטוט. הכל זה איפה שגודלים. אם תרצו, המילים הללו, הם זיקוק טהור לשאלה מדוע אנחנו חייבים רפורמה משפטית. וברק לא לבד, בחודשים האחרונים, כל ראשי מערכת הביטחון בדימוס אומרים את אותם דברים. אם הייתי היום מפקד חיל האוויר, אין מצב בעולם ואני אגיע למצב כזה שאני לא אממש ולא אציית להחלטה של בית משפט. אם נגיע לשם, לי אין ספק שכל גורמי, כל גורמי הביטחון יהיו כפופים לדין ויעדיפו את הפסק של בית המשפט. אבל אם חס וחלילה תהיה סיטואציה בה שר מנחה מפקד של ארגון או הכנסת תוביל חוק, ובית המשפט העליון יגיד שהחוק הוא לא חוקתי, ונגיע למשבר כזה, צריך לשמוע לבית המשפט העליון. אני חושש מאוד שאנחנו על פתחה של מלחמת אזרחים, אבל אני חושב שבמידה והחקיקה האיומה והנוראה הזאת תעבור, מדינת ישראל משנה את פניה, אז אנחנו לא חייבים לעמוד בחוזה שחתמו איתנו. בשעשע, נדב ארגמן, ראש השב"כ לשעבר, שהזהיר אותנו בתקופת ממשלת בנט לפיד, שהשיח המסית עלול להוביל לפגיעה בנשק. אנחנו מדברים על הלפיד היומי של ינון, מאיים במלחמת אזרחים, במידה ועילת הסבירות תעבור. הם מזהירים מפני פולין והונגריה, אבל מה שמסתמן זה מהפכת גנרלים, נוסח רפובליקת בננו דרום אמריקאית. מה אתם רוצים, גנרלים? אתם רוצים ארגנטינה? מלחמה מלוכלכת שבה עשרות אלפי בני אדם נעלמו כאילו בלה אותם האדמה? תראו מה קורה כאן. יש לגנרלים גם זרוע ביצוע, מיליציה סמי צבאית שמדי יום ביומו חוצה עוד ועוד קווים אדומים, ואיש אינו פוצה פה. ככה נראית אנרכיה, ככה דוהרים לתהום. למזלם, בניגוד לפוטיומקין, העגלה שלהם ריקה, כי זה מה שנשאר מהציונות המעשית המפוארת. להקת זומבים חלולים, אלפא מייל אלימים, שמשליחים את השנאה העצמית שלהם על אויב מדומיין. אבל לנו יש מה להפסיד. העגלה שלנו מלאה, ולא ניתן לכם לדרדר אותה לתהום. אוקיי? זה סעיף 2א. ואיך אמר חם צוואר? הדרך היחידה בדמוקרטיה היא לציית לחוק. 2א, הצבא נתון למרות הממשלה. מכובדיי, אל תעזו לפנטז על פטיומקין. אין לכם חיילים לזה. סעיף 2א, אל תתעסקו.